אני בתחום כבר מעל עשור. בעבר עבדתי בחברות ביטוח גדולות. זה עזר לי להבין את התחום בצורה מקיפה יותר ולהתאים את השיטות לכל אדם באופן אישי. אז הייתי מחלק את התשובה הזאת לשלושה חלקים. דבר ראשון, אני נפגש עם הלקוח כדי להבין מה הצרכים האישיים שלו ושל התא המשפחתי, מה המטרות הפיננסיות שלו ואיזה סיכונים הוא רוצה לגדר. דבר שני, אני מנתח את התיק הפנסיוני והביטוחי של הלקוח כדי להבין מה נדרש לו באופן ספציפי. ודבר שלישי, אני מציק לו דוח המלצות כדי שהוא יוכל לקבל החלטות בצורה מושכלת, וכמובן מכין את הטפסים הנדרשים כדי ליישם אותם. אז אני תמיד זמין ללקוחות שלי, עוזר להם בניהול השוטף, מעדכן אותם על שינויים, מטפל להם בתביעות ביטוח במקרה של אירוע ביטוחי ודואג שיקבלו כל מה שמגיע להם. באופן כללי הלקוחות שואלים אותי לגבי כל מה שקשור בפיננסים והביטוח. לפעול במקצועיות ושקיפות מול כל לקוח, כי מבחינתי החשיבות כיום על המחר היא סופר חשובה, ואני כבעל מקצוע רוצה לתת כמה שיותר ערך מוסף ללקוח. קודם כל אני בודק את המצב הפיננסי העכשווי, את טווח ההשקעה, רמת הסיכון המועדפת של הלקוח, תשואות היסטוריות ותחזיות עתידיות. הרבה שואלים אותי אם כדאי לצאת לפרישה בגיל מוקדם יותר, מה ההשלכות של זה וכמה כסף יהיה להם בסוף הדרך. לפני 5 שנים פנה אליי אדם בן 62 שהיה לו 1.5 מיליון שקל בבנק. הוא תכנן לקחת את הכספים האלה ולהמיר אותם לקצבה חודשית בגיל פרישה, שהוא היה צפוי לקבל מהם 7,500 שקל בחודש. אני הצעתי לו דרך טובה יותר לנהל את הכספים והוא הסכים. לפני חודשיים בערך הוא יצר איתי קשר כדי לראות כמה כסף נצבר לו בתוכנית, ולשמחתנו ראינו שהסכום הכפיל את עצמו והגיע ל3 מיליון שקלים. בגלל שהיה סכום גדול בקופה, פיצלנו אותה ל2, את הקרן, אותה 1.5 מיליון שקלים שהוא הפקיד בהתחלה, אמרנו לקצבה של 7,500 שקל בחודש, ומהרווחים הוא קנה דירה להשקעה שמוזכרת היום ב5,000 שקל. קודם כל, הלקוח מבין מהר מאוד את רמת המקצועיות והיושרה. דבר שני, חשוב להבין שההמלצות שלי מתבססות על נתונים שאני מציג ללקוח, והיתרון הוא שאני עובד עם כל החברות, ולכן אני אתאים את הטוב ביותר עבור הלקוח שלי. לכן כמעט ואין מצבים כאלה. שוק ההון לאורך הזמן עולה, ויש תיקונים בריאים שלא צריך להתרגש מהם, נהפוך הוא. בזמן כזה רצוי לחזק את ההשקעה. לעשות את מה שאני עושה כיום, עד הפנסיה, וליהנות מהדרך. כלי עזר חשוב בחיינו, אבל הוא אף פעם לא יהיה המטרה הסופית. לב העסק. הדרך להשגת מטרות. יש לך רצון חזק להשיג אותם, התמדה וחשיבה יצירתית. אני מודה על הכל, כי בזכות הדרך שעברתי, הגעתי למקום שאני נמצא בו היום.